אני יעקב ליטן, אבא שלי יליד רוהוביץ', החלטתי להצטרף למסע כדי להבין וללמוד את מה שקרה ובעיקר כדי להגיע לבית שבו אבא שלי גדל. הגענו לרוהוביץ' ומיד מצאנו, כיוון שידעתי שזה היה מתחת לבית כנסת, במרתף מתחת לבית הכנסת, הייתה שם איזו דירה צנועה שגרה שם משפחת ברסליטן. איך הרגשת שמצאת את זה? הייתה התרגשות גדולה מאוד. מצאתי באמת מה שציפיתי. הדירה הפכה, בית הכנסת הפך למרכז ספורט, ודירת המרתף הפכה למין חדרי הלבשה ושירותים לעולם הספורט, ומדליות לעולם הספורט. והייתה התרגשות מאוד גדולה למצוא את זה. אני גם רציתי לראות את כל אתרי ההנצחה, יער ברוניצה, קברי האחים, וכמובן את בלזט, ששם רוב המשפחה נספתה. את כל זה ראיתי, היה מאוד מעניין, מרגש ומטלטל.